לדרך. אומנם אחרי המשחק הזה יש עוד 5 מחזורים לסיום, אבל לשתי הקבוצות ברור שזה המשחק. להישאר בליגה ולקחת אליפויות זה על חצי מגרש, הגנה והתקפה. יאק בדרך כלל חוגג מול אשדוד, יש לו ממוצע של 17.5 נקודות בשני המשחקים העונה, היום בינתיים לא זרק, עכשיו הולך פנימה לתוך הטבעת, יפה מאוד. יאנג הוא סקורר גדול, טוב שהוא הולך לצבע. הבעיה היא שגלבוע גליל שוב היא הגנתית. כל סל שהם כבר מצליחים לכבוש, מקבלים סל די קל בצד השני, יאנג עכשיו עולה יפה לשלוש, קיבל כדור טוב. אתה היית פה לפני שבועיים עם ראשון לציון. זה בכלל לא דומה. לא, לא דומה בכלל. ראשון נתנה כאן שמירה טובה בכלל בתקופה האחרונה, נתנה חוץ מולי נגד ירושלים. הצגות שמירה, ובצד השני, גלבוע גליל לפחות מתחילה ליישר את היד משלוש. אשדוד. לא שבהתחלה היא החטיאה יותר מדי, אבל יחד עם זה היא כבר 8 מ-8 מהסדרה בדקות האחרונות. יאנג עכשיו מסתבך, 2 שניות לזרוק, רואה שעון, אז הוא לוקח זריקה מדאוטאון, אבל זה הולך פנימה. זה גם מצליח הפעם לעצור עם ידיים למעלה בלי עבירה. רמדבי מאבד כדור, טיילור יחגוג עם איזשהו טנק, לא! לא, רצינו גם קצת שואו-טיים, אבל מבחינת אשדוד, היום מה שחשוב זה הנקודות. זה כיף לראות שחקנים, היום זה גם בא לידי ביטוי בעובדה שהוא ב-5-5 מהשדה, פשוט לא עושה טעויות כמעט. איוון אסקה הוא פאוור פורוורד מצוין. לרמה הזאת, הוא לא גבוה, אין לו סקילס של סמול פורוורד. אז הערב הוא כבר עם 15 נקודות ב-22 דקות, וקבלו את אסקה שהיה צריך להשלים על הדברים שאמרנו עליו קודם לכן עם הדנק היפה הזה. 10 נקודות יש כבר לצ'ארלס תומאס, 1-5 כדורים חוזרים, ועוד דנק אחד בדרך לעוד פסק זמן לפני שהעונה הזו הולכת לגלבוע גליל לאיבוד. 5 דקות לסוף הרבע השלישי, בדקות האלה גלבוע גליל נראית כמי שהשלימה עם ירידת הליגה, וזה משהו של המועדון כל כך מפואר. אסור לתת את התחושה הזו אפילו. רוזן עולה לשלוש, קאץ' אנד שוט, עוד מסמר במה שמסתמן כארון הירידה של גלבוע גליל. זה היה במשחק במלחה, לא האמנתי מה שראיתי, לא במלחה, בארנה בירושלים, לא האמנתי מה שראיתי. זה הלך כחוט השני לאורך כל הדרך. צוחק, אני רצינית. אתה חושב שיש סיכוי שזה? יש מצב. 4 דקות, 7 שניות. לסיום, הניצחון הגדול של אשדוד, המפלה הגדולה של גלבוע הגליל, אליאספור וטיילור. בדיוק המצ'אפ שהקבוצות התכוננו עליו כשהם נערכו למשחק הזה. יקרו את כל המשחק של גלבוע גליל. ניצחון גדול של אשדוד, 99-74 על גלבוע גליל, ניצחון כפול.